מהחושך במשטרה תפסה אותי בבוקר, ראיתי את השכנה. לא מדבר על זה. טוב, תשמעו בבוקר מה אני עושה. טוב, תשמעו, אחים שלי, אל תתבאסו. אחים שלי, אל תתבאסו. כן, טוב, תשמעו, אחים שלי, מה קורה, אחים? לא, זה החיים שלי. טוב, תשמעו רגע, זה לא בסיס ענק, זה רק לשמור את הכסף, והנה זה בא. כן, נו, אחים שלי, מה קורה איתכם? נו, מה קורה? אחים שלי, יש פה סינדרלה, שם בשבעה גמדים, והנה המכשפה עם 3 דרגשים. נו, אחים שלי, מה קרה איתכם? נו, באמת, נו, די איתכם, טוב, מה קורה איתכם? יאללה, ביי.